בוקר טוב, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים איתה לך נוח. וילד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפה. רש"י אומר לנו שבאופן חריג אנחנו יודעים גם מי הייתה אשתו של נוח. בפרשה הקודמת כתוב ואחות תובל קין נעמה. מרש"י, נעמה היא הייתה אשתו של נוח. מהדבר הזה אפשר ללמוד דבר חשוב ויסודי במחשבת ישראל. הגמרא אומרת שישעיהו בא לנבא לחזקיהו, הוא בא אליו בטענה מדוע הוא לא עסק בפריה ובביאה. וחזקיהו משיב לו, כי הוא ראה ברוח הקודש, יהיה לו בן רשע גדול, כפי שאכן היה, מנשה שחטא והחטיא את ישראל חטאים גדולים. אמר לו ישעיהו, לא, זה לא נכון מה שאתה חושב. הביטוי החשוב בגמרא, בעד קבשה דרחמנה למה לך? מי דמפקת אביד. בסודות הכבושים של הקדוש ברוך הוא, מה אתה מתעסק? מה אתה מתעסק בסודות? מי דמפקת אדיר, אתה צריך לעשות את המצווה שלך. זה יסוד מאוד מאוד חשוב. אדם מוטלות עליו חובות ומצוות. הוא לא צריך להסיק מסקנות וכל מיני ניתוח שסודות של הקדוש ברוך הוא. תמיד צריך לזכור את הכלל הזה, ועד קו שדרחמן עליו הלך בסודות כבושים של הבורא, מה אתה מתעסק? מי דמפקד? אני, מה שמצווה עליך תעשה, אתה מצווה בפריה ורבייה, אז תישא אישה ותביא בנים. מה יהיה מהם? מה הסודות של הקדוש ברוך הוא? זה לא עסק שלך, זה לא מוטל עליך. הדבר הזה שהוא יסוד חשוב במחשבת ישראל, אפשר לראות אותו מהפרשה. רש"י אומר על הפרשה הקודמת שיש שם שיר של למך שר לשתי נשותיו, אדם וצילה שמען קולי, ושי למך האזנה אמרתי. וכתוב שם, כי איש הרגתי לפצעי וילד לחבורתי, כשבעתיים יוקם קין ולמך שבי ושבי. זה שיר מאוד מאוד סתום, שיש בו הרבה ביאורים, אבל רש"י מבאר שמה שהוא פונה לנשותיו, זה מפני שהם פרשו ממנו, ולא רצו לעסוק בפריה ולביאה. למה? מפני שהם ידעו שיבוא המבול וישטוף את כולם. אז אמרו, מה אנחנו צריכים לטרוח לחינם, הרי יבוא המבול וישטוף את כולם. אז הוא לקח אותם לאדם הראשון, האדם הראשון אמר להם מה שאמר ישעיהו לחזקיהו, עד קבשה דרחמנה, למה לך? מה אתם מתעסקים בסודות של הבורא? מה ידי מפקד עשה? למך מצווה בפריה ורבייה, אל תבטלו את זה, מה שיהיה זה כבר סודות של הקדוש ברוך הוא. והנה, באמת, מה שאנשים אמרו, לכאורה הם צדקו. הרי כל זרעו של קין נחרט, וכל העולם נשטף במבול. לכאורה הם צדקו בטענה שלהם, אבל זה לא נכון. כתוב, האחות תובל קין נעמה. יש אחת מבני קין שלא מתה, שניצלה במבול. נעמה, אומר רש"י, אשתו של נוח. יוצא שצדק אדם הראשון כשאמר להם, מה אתם מתעסקים בסודות של הקדוש ברוך הוא? אתם תעשו מה שמצווה עליכם. והנה באמת זה מה שקרה, שנעמה, שהיא הייתה הבת שנולדה מהעצה של אדם הראשון, היא באמת כן ניצלה, הם לא צדקו. ועד קבשה דרחמנה, למה לך? ואותו דבר, אם נחזור לסיפור של חזקיה, אז אנחנו רואים את אותו דבר עצמו, שהרי אמנם נולד ממנו מנשה, אבל מנשה חזר בתשובה. ולמרות שהמלאכים ניסו למנוע מהתשובה שלו להתקבל, הקדוש ברוך הוא חתר לו חתירה וקיבל את תפילתו.
אמירה של ישעיהו בעד הקו של רחמן אלמה להוכיחה את עצמה, כפי שראינו גם פה אצל נעמה וגם שם אצל מנשה. וכאן אדם צריך ללמוד את היסוד החשוב הזה, לא לערבב בין סודות של הקדוש ברוך הוא, הנהגת הקדוש ברוך הוא את העולם, הנהגת הקדוש ברוך הוא את עם ישראל, לבין משהו מצווה. אדם צריך לעשות משהו מצווה. סודות של הקדוש ברוך הוא זה סודות, ועד הקו של רחמנה, למה לך? אנחנו לא יודעים את הנהגתו של הקדוש ברוך הוא, זה אחד הדברים הנעלמים מאיתנו, אנחנו יודעים את זה רק אחר כך, אבל לא לפני כן. כך כתוב, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. מסביר האונקלוס, שזה מי דבטראי, אתה תוכל בדיעבד לפענח אחורה את מעשה השם, אבל אתה לא תוכל לראות את זה לפני כן, ופניי לא יראו, אתה לא תוכל לפרש את הנהגת השם. אז זה נקרא בעד הקו של רחמנה, למה לך? מי דמפקד? עשית, אדם צריך לעשות משהו מצווה, בלי לערב בזה הבנת סודות של הקדוש ברוך הוא. הערה שנייה, כידוע חכמים ביקרו את נוח ביקורת חריפה מאוד על זה שהוא לא הציל את דורו, והוא בזכותו ניצלו הוא ובניו ואשתו ונשי בניו, אבל לא יותר, לא הצליח להציל יותר ממנו. וחכמים ערכו עליו ביקורת על הדבר הזה, כמובן כמרנית שהצילה את עצמו ולא הטיל את הספינה שלו. הדברים האלה אפרט אותם בהרחבה וסילת השרים בביאור חלקי החסידות. אני רוצה לקרוא את לשונו כי זה חשוב מאוד. אמנם עוד עיקר שני יש בכוונת החסידות, והוא טובת הדור, שהנה ראוי לכל חסיד שהתכוון במעשיו לטובת דורו כולו, לזכות אותם ולהגן עליהם. והוא עניין אומרו, הכתוב, אמרו צדיק איתו, כפרי מעלליהם יאכלו, שכל הדור אוכל מפירותיו. חסיד צריך להתכוון כשהוא עושה מעשים טובים, שזה יהיה לזכות כל בן דורו ולהגן עליהם. לכן אמרו זכרונם לברכה, היש בעץ עם מים, אם יש מי שמגן על דורו כעץ. ותראה שזהו רצונו של מקום, שיהיו חסידי ישראל מזכים ומחפרים על כל שאר המדרגות שבהם. יש בישראל כל מיני סוגים, והחסידים צריכים לחפר על הסוגים האחרים. ומה שאמרו בלולב, יבואו אלה ויחפרו על אלה. שאין הקדוש ברוך הוא חפץ באובדן הרשעים, אלא מצווה מוטלת על החסידים להשתדל לזכותם ולכפר עליהם. איך הוא השתדל לזכותם ולכפר עליהם? אז ראינו דבר ראשון, שהזכויות שלו יגנו עליהם, וזה צריך שיעשה בכוונת עבודתו וגם מתפילתו בפועל, דהיינו שיתפלל על דורו לכפר על מי שצריך כפרה. חסיד זה לא בא מי שבא ומונה את העוונות של עם ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. חסיד זה מי שהוא מתפלל על דורו, והוא מכפר על מי שצריך כפרה, על החוטאים, מבקש מהם. הדבר השני, להשיב בתשובה מי שצריך לה, להחזיר בתשובה. הדבר השלישי, הוא ללמד סנגוריה על הדור כולו. והדבר השלישי שהוא צריך ללמד סנגוריה. כבר אמרו זכרונם לברכה על פסוק ואני באתי בדבריך, שלא חזר גבריאל ונכנס לפנים מן הפרגוד אלא כשלימד סנגוריה על ישראל. גבריאל יצא לפני הפרגוד כשהקדוש ברוך הוא אמר לו להכות את ישראל, אז הוא צינן את הגחלים בידו כדי שלא יהיה חורבן שלם, ונענש, הוציא אותו מהפרגוד. אחרי שהוא לימד זכות על ישראל, הכניסו אותו בחזרה. וגדעון, נאמר לו, לך בכוחך הזה, לפי שלימד סנגוריה על ישראל. מתי נבחר גדעון להיות לשופט, שהוא היה חובט בגד, שהוא התפלל ואמר, דיבר סנגוריה על ישראל שהפלישתים שוסים בהם. כי אין הקדוש ברוך הוא אוהב, אלא מי שאוהב את ישראל,
וכל מה שאדם מגדיל אהבתו לישראל, גם הקדוש ברוך הוא מגדיל עליו. ואלה הם הרועים האמיתיים של ישראל, שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה, שמוסרים עצמם על צונו, ודורשים ומשתדלים השלומם ותורתם בכל הדרכים, ועומדים תמיד בפרץ להתפלל עליהם, לבטל הגזרות הקשות ולפתוח עליהם שערי הברכה. כן, מה החסיד, מי הוא הרואה שהקדוש ברוך הוא חפץ בו? שדורש ומשתדל על שלומה ועומד בפרץ ומתפלל עליהם לבטל הגזרות הקשות ולפתוח עליהם שערי ברכה. הלאה, מה זה דומה? לאף שאינו אוהב שום אדם יותר ממי שרואה שהוא אוהב את בניו, דבר שהטבע יעיד עליו. והוא עניין כהן גדול, שאמרו עליו שהיה להם לבקש רחמים על דורם ולא ביקשו. וכן אמרו, הוא גברה, אכלי אריה, אדם אחד אכל אותו אריה, ברחוק תלת הפרסה, שלוש פרסות, מנדר בישוע בן לוי, ולא השתה אליהו בעדי תלתה יומת. אליהו הנביא היה נראה לרב ישוע בן לוי כל יום, ואחרי שאריה טרף אדם במרחק שלוש פרסאות, שלושה ימים הוא לא נגלה אליו, לא דיבר איתו. הרי לך, החובה מוטלת על החסידים, לבקש ולהשתדל על בני דורם. אלה הדברים המיוחדים מאוד של הרמח"ל במסילת ישרים, שהתפקיד של החסיד זה לדאוג לדור שלו, שהזכויות שלו יגנו על הדור, להתפלל על הדור, ללמד סנגוריה על הדור, ולהתפלל, לחפר על מי שצריך כפרה, ולהשיב בתשובה מי שצריך. זה תפקיד החסיד בעת צרה, וכשיש גזרות, כפי שמגדיר אותו הרמח"ל. ועל זה ביקרו חכמים ביקורת חריפה את נוח, שהוא לא נהג כך, שהיה צריך, כשאמרו לו, קץ כל בשר בא לפניי, היה צריך ללמד סנגוריה על העם, להגיד לקדוש ברוך הוא, דברי סנגוריה. היה צריך להשיב אותם בתשובה, היה צריך להתפלל עליהם. ומכל הדברים האלה לא מופיע במקרא אף דבר, לא שהוא לימד סנגוריה, לא שהוא התפלל עליהם, ולא שהוא החזיר אותם בתשובה. הוא אומרת שכשהוא ראה את המבול ונכנס לתיבה, אז הוא בא בטענות לקדוש ברוך הוא על עמו, על דורו, אז המדרש אומר, אמר לו, שתיה, אני אמרתי לך לפני זמן רב, קץ כל בשר בא לפניי ולא אמרת כלום, עכשיו אתה אומר. זאת אומרת, הביקורת היא מאוד מאוד חריפה על נוח, בדיוק בנקודה הזאת שהרמח"ל מציין, שהצדיק הוא לא מתאפיין רק בזה שהוא אומר העם עבריין, העם עושה ככה והעם עושה ככה. צדיק מתאפיין זה שהוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא להגן על העם שלו, להגן על הדור שלו, והקדוש ברוך הוא אוהב את זה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה באובדן הרשעים, הקדוש ברוך הוא רוצה שיתפללו עליהם. ולכן התפקיד של האדם בשעת גזרות, של החסיד, של הצדיק, זה שלושה דברים: להתפלל, לחפר על הדור, להגן עליו הזכויות שלו, וללמד סנגוריה על העם. זה התפקיד שלמדנו ממשה רבנו, זה התפקיד שהרמח"ל מייעד לכל רועי ישראל בשעת הפורענות, וזה התפקיד שנוח לא עשה, לא ביצע אותו. ולכן למרות התוארים המופלגים שהתורה נותנת לו, שאין כמותם בכל התנ"ך, היא צדיק תמים היה בדרותיו, את האלוהים התהלך נוח, ביטויים מאוד גבוהים, צדקות שבזכותה כל העולם קיים, כל העולם שלנו קיים בזכות נוח, בזכותו נתת לעולם שארית. ועל אף זאת חכמים לא חסכו ממנו את הביקורת, כיוון שהוא היה צריך לנצל את הצדקות, החסידות שלו, למען הדור, כדי להחזיר אותם בתשובה, כדי ללמד עליהם סנגוריה, כדי לחפר עליהם בתפילותיו ובזכויותיו. זה התפקיד של החסיד, ואלה הרועים הנאמנים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם. הקדוש ברוך הוא אוהב את מי שמגן על הדור שלו, מי שמגן על העם שלו. זה התפקיד של החסיד. אם כן, למדנו פה שני דברים יסודיים וחשובים.
דבר ראשון, בעד הקו של רחמנה, למה לך, מהי דמפקת אביב? אדם לא צריך לערב הבנת סודות של הכבושים של הקדוש ברוך הוא עם מה שהוא מצווה. מה שהוא מצווה הוא צריך לעשות. וכפי שראינו בשני המקרים, אכן היה משמעות למה שהוא מצווה. והדבר השני שלמדנו, שהביקורת על נוח מלמדת שהתפקיד של החסיד הוא לדאוג לדור שלו. איך לדאוג? מלמד אותנו הרמח"ל. להחזיר בתשובה כמה שהוא יכול, להתפלל עליהם וללמד סנגוריה עליהם. שלושה דברים, ללמד סנגוריה ולהתפלל. אז לא כל אחד יודע להחזיר בתשובה, ולא כל אחד יכול להחזיר בתשובה, אבל להתפלל כל אחד יכול. ללמד סנגוריה, כל אחד יכול. ללמד סנגוריה על הזכויות של עם ישראל. זה חובה שמוטלת על החסידים כדי להגן על הדור שלהם בשעה של הסתר פנים. צריך שיהיה בה עץ שיגן על העם, שהצדיקים שבהם יגנו על אלו שחוטאים בהם. לא, קדוש ברוך הוא לא חפץ לאבד את החוטאים, הוא חפץ שיכפרו עליהם, שיבקשו עליהם, שילמדו עליהם סנגוריה. והתפקיד הזה מוטל על הרועים הנאמנים ועל החסידים, וזה מה שאמרו חכמים, שנוח לא קיים את התפקיד הזה, ולכן העבירו עליו ביקורת כל כך חריפה. ויסוד לביקורת הזאת, אנחנו רואים מה קרה איתו בסוף. יש מן היין והשקר והגדל בתוך העולו, רואים שהעובדה שהוא לא מילא את תפקידו להגן על הדור גרמה לבסוף שגם הוא בעצמו נכשל בשתיית יין ושכרות והתגלות, דבר שלא ראוי ואיש צדיק תמים בדורותיו. והכישלון הזה הוא הנובע מכך שנוח לא קיים את החובה המוטלת על הרועים הנאמנים. הוא הבין שהוא בונה לו תיבת נוח ומציל את משפחתו. הוא לא הבין שאמרו לו את זה כדי להגן על דור. כי לשם מה הקדוש ברוך הוא מגלה לצדיקים? הוא מגלה להם כדי שיתפללו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה שישראל עשו את העגל, הוא אומר לו, ואתה אני חלי והחלב. מה אומר משה? למה הוא מגלה לי את זה? מה הוא רוצה ממני? הוא רוצה שאני אתפלל. הקדוש ברוך הוא גילה לאברהם, הבינו מה הוא עושה עם סדום ועמורה. למה הוא גילה לו? הוא רצה שאברהם יעמוד ללמד עליהם סנגוריה, ללמד עליהם תפילה. לכן הוא גם חסה אני מאברהם. לא עשה השם דבר, כי אם גלה את סודו לעבדיו הנביאים. כלומר, הצדיק צריך לנצל את הידיעה שלו כדי להגן על דורו בדרכים שראינו ברמח"ל. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יראה לנו ישועות ונחמות, ובעזרת השם ושוב השם את שיבת ציון, נראה את שואת ישראל בקרוב. אמן.